די, כמה את מדברת? וואי! אימא לב! תראי איך זה נראה! תראו, תסתכלו חברים, אימא לב ואמאלי. וזה כפו. טוב, את מוכנה למבחן הטעימה? אני מבחינת. בוא נבדוק אם זה קרנצ'י גם. מוכנה? שלוש, ארבע, ו... כל הפטן נשפך. זה מושלם ברמות. וואו. אבא, אני יכולה את זה הביתה? כן, אם יישאר. אם יישאר.